אז בואו לך אנשים, ברוכים הבאים לסרטון הראשון של FC26, כאילו בערך. אז לפני שנתחיל לדבר על FC26 וכל הדברים החדשים ואימא לאיזה דברים חדשים יש, אני רוצה שתסכמו לי במילה אחת בתגובות את FC25 ותתרגו אותה מ-1 עד 10. אז בסרטון של היום אני הולך להראות לכם את כל הדברים החדשים שיצאו ב-FC26, אבל אתם מכירים אותי, אני בן אדם של ריגוש. אם יהיה פה על הסרטון הזה 6,000 לייקים, אני הולך לחלק לאחד מהרשומים פיפה 26. אז אם נרשמתם לערוץ ועשיתם לייק, תכתבו לי בתגובות למטה. נתחיל בדבר הכי חשוב, שזה התאריכים. האולטימט אדישן הולך לצאת ב-19 בספטמבר והמשחק המלא הולך לצאת ב-26 לספטמבר. אתם בטח שואלים מה אתם מקבלים באולטימט אדישן, ואימא להשנה אתם מקבלים דברים מטורפים. אז נתחיל בזה שאתם מקבלים את הסיזן פאס רק כי עשיתם הזמנה מוקדמת, שזה משהו ממש טוב להתחלה של הפיפה. כמה אתם משחקים שבוע לפני כולם. יש פה משהו שנקרא Additional Ever Slot From Land, שזה משהו של Evolution. כל מי שאוהב Evolution זה בשבילכם. אני פחות מתחבר האמת ל-Evolutionים. כל מי שעשה את ההזמנה המוקדמת הולך לקבל כנראה 6,000 פיפה פוינטס. אימא'לה, זה משהו שלא היה אף פעם וזה משהו מטורף להתחלה. אתם הולכים לקבל אייקון אנטרייד על תחילת הפיפה. כן, אייקון אשכה על תחילת הפיפה. וזה לא נגמר פה, כי אתם הולכים לקבל פיק של 1 מ-5 אייקונים שאתם צריכים לבחור. זה אייקון שמשתפר תוך כדי השנה. תשמעו, אני לא עובד איתם או משהו כזה. Why the fuck you lying? Why you always lying? אני לא מנסה לשכנע אתכם לקנות את האולטימט אדישן, אבל השנה זה נראה שזה די שווה. אז ההדלפה הבאה שלנו היא ההדלפה של הקלפים. זה הולך להיות הגולד קארד השנה, שהוא נראה כזה חמוד, בואו, אני לא אשקר, זה לא איזה עיצוב מטורף, אבל בסדר. אחריו יש לנו את האינפורם, שזה נראה סבבה, בואו, אינפורם זה תמיד יפה. ואז מגיע ההירו. בהירו, תדעו לכם, זה קלף ממש יפה. אנחנו נגיע להירואים החדשים עוד מעט. והקלף החדש באולטימט זה הקלף הזה, שזה האייקון אבולושן ממה שאני מבין, וכמובן את האייקון הרגיל שלנו שקיבל אחלה עיצוב האמת. תכתבו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים על הקלפים החדשים. אני חושב שהם קיבלו אחלה עיצוב השנה. אז בואו נתחיל באמת בדברים המעניינים. בואו נתחיל באייקונים החדשים שהולכים לצאת השנה. האייקון הראשון הוא אישה, כן, זאת תהיה ג'ונט 88, אחריה הבא מי אם לא פרנצ'סקו טוטי, הולך להיות אייקון השנה, ריגוש מטורף. אחריו מגיע בום קונצ'ה האגדי, אחלה בום קונצ'ה. יש הרבה אנשים שחושבים שלא מגיע לו אייקון, אבל אני חושב שמגיע לו, למה לא? כאילו בואו, בכל זאת בום קונצ'ה, מי לא מכיר אותו. ואחריו מגיעה סגר, כן, זה לא סגר הקורונה שהיה לנו אז, זאת סגר אחרת כן. אז בואו נתחיל באייקונים העניינים. האייקון הראשון המרגש הולך להיות קיליני. בואו, כאילו, מה יש להגיד על קיליני, אחי? אחד הבלמים הכי טובים שהיו בפיפות קודמות, גם בעולם, בואו, אבל כן, מגיע לו את האייקון הזה. אחריו יש לנו את מרסלו, חברים יקרים. מרסלו מגיע ל-FC26, ואחריו מגיע הריגוש, שכנראה אף אחד לא ישתמש בו, כן? אבל הריגוש אינייסטה, שמקבל קלף אייקון, כאילו באמת מגיע לו. בואו, כאילו אם לא מגיע לאינייסטה אייקון, למי מגיע? אחריו יש לנו שחקן צעיר מאוד שפרש לא מזמן, שזה טוני קרוס, שמקבל אייקון. עוד פעם, אני מסכים שמגיע לו אייקון, אני אוהד ריאל בכל זאת, אבל כאילו הרגיש לי שזה הגיע מהר מדי. כאילו עדיין לוקה משחק בריאל וזה, כאילו עדיין מרגיש לי שזה מהיר מדי. אתם מבינים מה אני אומר? אנחנו מגיעים לאייקונים הגדולים שמגיעים השנה. אחת מהם זאת סיסי, שנראית קלף טוב, אבל חוץ מטרול לפלא אני לא רואה שאני משתמש בה השנה. אחריה מגיע השוער האגדי כאן, שסוף סוף מקבל אייקון. אני חושב שהוא היה אייקון שעוד לא היה אייקונים בסוני, היה רק באקסבוקס אם אני לא טועה. ואחריו, חברים יקרים, מורגן מגיעה כאייקונית
השנה זה השחקנית הראשונה שתהיה לי בהרכב כנראה. בואו, זה מורגן אחי, מי שרואה את הלייבים יודע על מה אני מדבר. והאייקון האחרון שאי מוסיפים זה האייקון הכי גדול שהם הוסיפו עד עכשיו, זלאטן איברהימוביץ'. אתם אומרים אייקון זה זלאטן, בואו, זה בן אדם שלא משנה מה הוא הוציא מהפה, לא משנה מה הוא עושה, הוא אייקוני, הוא פשוט אייקוני, אז מגיע לו אייקון. נכון, הוא היה גם טוב בכדורגל, אבל תאמינו לי, במציאות הוא היה יותר אייקוני. סתם אני צוחק, אחד החלוצים הכי טובים שהיו פה. שמעו טוב, תוך כדי שאני מצלם לכם את הסרטון הזה יצאה הדלפה חדשה על האייקון, לא יודע כמה זה אמיתי, אבל זה מדליף רשמי, והוא טוען שרובן הולך לקבל אייקון. וואו, אם רובן מקבל אייקון זה אחד הדברים הכי גדולים בפיפה, כי זה באמת אחד האייקונים הכי מטורפים שיהיו. אני לא צריך להגיד לכם איזה פינס היה לרובן, הוא בטוח יהיה לו פינס פלוס. שחקן מטורף במציאות ושחקן פי 1000 יותר טוב בפיפה. מי ששיחק פיפות קודמות עם רובן יודע על מה אני מדבר, ואם הוא חוזר אחי, וואלה, הוא הולך לעשות לכם חיים קשים השנה. אז אלה ההירואים החדשים שאנחנו מקבלים השנה. מתחילים עם פלאיני, מי אם לא האפרו הגדול, וואלה, מקבל קלף 86. אני לא יודע אם הסטאטים רשמיים, כן, אבל הוא הולך לקבל רשמית קלף. שחקן שבאמת הרבה זוכרים אותו. אחריו מגיע קולר החלוץ, ואז ברז'גלי הבלם, שמי ששיחק פיפה 15-16 יודע כמה הוא היה טוב. יש את האיטלקים שהתעצבנו עליי, יגידו לי לא אומרים ברזגלי, אומרים ברזלי. אני לא איטלקי אחי, לא בא לי להגיד ברזלי, זה לא ברזלי. ההירו הבא שלנו הולך להיות קאריק, שהוא הולך להיות ההירו הכי פחות שימושי כנראה השנה. בואו, אני מציאותי, נכון, זה גוש אוהדי יונייטד וזה, חולצת יונייטד, אבל בואו. אחריו מגיע קמביאסו האגדי, ששמעו, הסטאטים שלו פה לא בשמיים. אני יודע שהוא אופי מוגזם הולך להיות, אבל הסטאטים האלה כאילו טיפה מטעים. חבר'ה, זה בלוק באמצע שלכם, מי שהולך לקבל אותו זה שחקן שעומד ככה, לא עוברים אותו. אחריו יש לנו הירו שבאמת, וואלה, חיכיתי שהוא יקבל את ההירו הזה, ססק פאבריגס האגדי, שיש לו סטאטים יותר טובים מהאייקון של אינייסטה. אני מקווה שהסטאטים האלה מתחלפים, כי לאינייסטה מגיע יותר, עם כל הכבוד לססק שהיה שחקן מטורף, אבל מרגיש לי שתמיד ההירואים מקבלים סטאטים כאילו יותר טובים, שזה טיפה מוזר. אחריו יש לנו את מנג'וקיץ' החלוץ האגדי, שהאמת יהיה מעניין מאוד לנסות אותו. חלוץ מאוד מאוד טוב בפיפות קודמות. נראה שהביאו לו פה את האקרובטיק, בגלל שהוא היה עושה מספרות וכאלה עם כל הגובה שלו, וואלה אחלה. והגענו סוף סוף להירו ברזילאי ג'ילברטו סילבה, שנראה באמת קלף, אימאלה ואבאלה. הוא הולך להיות באמת קיצוני מאוד, שחקן ענק, כאילו גם פיזית היה ענק. ואם כבר מדברים על הירואים, יצאו הדלפות חדשות שכנראה קורזמה הולך לקבל הירו, שזה פסיכי אם הוא מקבל. מי שמכיר את קורזמה בפיפות קודמות יודעים מה זה טריבלה אחי, זה הבן אדם עם הטריבלה הכי מטורפת שנראה לי הייתה בכדורגל העולמי. ממה שזה נראה באמת הוא הולך לקבל הירו, וזה הולך להיות מטורף. עוד הירו שיש דיבור עליו זה דה רוסי, שכן, אחלה דה רוסי, בואו, אבל הוא בחיים לא היה שימושי בפיפה לצערי. אולי ההירו שלו יהיה שימושי. לכל אוהבי הפלייסטייל, שאני חלק מכם, בואו, אני אוהב מאוד את הפלייסטייל בפיפה. יש פלייסטייל חדשים, או שהם חדשים או שהם ישנו את הפלייסטיילים הקודמים. כמו שאתם רואים, יש פה טרייל בלייזר, אינבנטיב, אינפורסר, ולכל אוהבי הריגוש, חבר'ה, זה בשבילכם, זה הקלפים של הפלשבק, שאני מקווה שהשנה יעשו פלשבקים באמת באמת טובים. כמו שאתם רואים, יש פה את הפלשבק של רונלדו ומסי, שאני מקווה מאוד שייתנו להם, כי די, כן, זה אנשים שעוד שנייה פורשים, אז שיהיה קצת עניין בפיפה. לכל אוהבי הדלפות הרייטינג, יש פה כמה הדלפות, עוד פעם לא יודע כמה זה 1,000,000%, כי עדיין לא יצא משהו רשמי של EA, אבל המדליפים האלה יודעים דבר או שתיים. יש פה את הפרמייר ליג טופ 10, יש פה את סלאח, רודרי, ונדייק, הלנד, וירץ, אליסון, רייס, מקליסטר, סאקה ואיסק, שהאמת ממה שאני רואה פה, וואלה, מגיע להם את השדרוגים האלה. סלאח באמת מגיע לו את השחקן הכי טוב בפרמייר ליג, זה אין שאלה. ויש לנו את הטופ 10 של לליגה, לכאורה, עוד פעם אני אומר לו לכאורה, אבל זה הכי הגיוני שזה יהיה ככה. יש פה את בלינגהם, אמבפה, רפיניה, ויני ג'וניור, ולוורדה, קורטואה.
וואלה, מדליף פה אומר שיאמל הולך לקבל 88. תכתבו לי בתגובות למטה מה אתם חושבים יהיה הרייטינג של יאמל. אני חושב זה גם יהיה 88-87, למרות שאני חושב שמגיע לו יותר, כן, מבחינת שחקן הוא שחקן פסיכי, אבל עניין הגיל כאילו משפיע פה. אבל עד FC 26 יש לנו טיפה זמן, חבר'ה. השבוע מתחיל הפוטיז ואני הולך לעשות לייב מטורף של פתיחת חבילות פסיכי. שמתי לכם פה לינק למטה הלייב, לכו תנו לייק, תפעילו פעמון ותבואו, הולך להיות לייב פסיכי.